שלום לכולם, אני רוצה לשתף אתכם בגרף שלדעתי הוא פשוט מדהים, אין לי מילה אחרת, דמיון פשוט מטורף בין 10 שנים האחרונות במדד ה-S&P לתקופה מקבילה בין שנת 68 ל-82, 14 שנה של עשור אבוד בזמנו, מקביל כמעט באופן זהה ל-12 שנה האחרונות ואולי גם עוד תקופה שלפנינו, ככה שגם מבחינת אורך התקופה זה די זהה. זה גרף שהוא זהה ברמות אחרות, אני אשאיר לכם אותו בסוף הפירוט שלי על הגרף, תעשו פאוז בווידאו ותחפשו עוד נקודות דומות, אתם פשוט תהיו בהלם כמה זה זהה. לפני שאני אתחיל אני רק אזרוק במילה, לא העליתי סקירה זמן רב, אז בגדול דיברנו בסקירה הקודמת על איזשהו תיקון יורד בתוך גל עולה, אז במילה אחת לדעתי התיקון היורד הזה הסתיים והפנים חוזרות מעלה בשווקים, גם בארץ גם בחול, אז זה במילה אחת, הלונג נשמר, היה תיקון יורד, הסתיים, חוזרים ללונג, זאת דעתי האישית לפחות. ואני רוצה לסמן לכם באמת את הגרף המדהים המטורף הזה, אין לי מילים אחרות, אז קודם כל נסמן את זה בגדול. אם אנחנו מדברים פה על 12 שנה של עשור אבוד, מה זה עשור אבוד? בגדול אין מגמה, אנחנו רואים פה, אני אסמן את זה ואנחנו נרחיב על זה, בין פה לפה היה שיא עולה מאוד מאוד שולי, אולי 2% מעל השיא הקודם, מפה לפה היה שפל יורד מאוד מובהק. אם אני משווה את זה לתקופה הזאת, אני אסמן אותה, זה פשוט נראה לכם יותר קטן בגלל שזה על גבי הגרף, אבל זה מבחינת אחוזים, ומי שיבדוק תאריכים בין השיא הראשון לשיא השני, בין השפל הראשון לשפל השני, כמעט אחד לאחד. זאת אומרת אם פה יש בין שנת 99 ל-2007 שיא שנמשך 8 שנים, אז גם פה זה 7.5 שנים. אני לא אכנס פה לתאריכים, אבל זה פשוט דמיון מטורף. אנחנו נעבור פשוט על הדברים הכי עיקריים בגרף הזה שהם גם ככה מדהימים. אז באמת סימנתי כמו שסימנתי פה, אז פה יש שיא עולה קצת יותר מובהק, 5% מעל השיא הקודם, פה זה היה פחות חזק, ושפל יורד מובהק הרבה יותר, זאת אומרת בין השפלים ההבדל הוא הרבה יותר גדול מבין השיאים, וגם פה אנחנו רואים שזה האזור של השיא לא נפרץ במשך 14 שנה עד שיצאנו לגל עולה, וגם פה אנחנו כבר מהשיא הזה שקבענו אותו בשנת 99 עדיין לא פורצים את השיא הזה עד היום, 13 שנה אחרי. אז גם מבחינת הזמנים זה בערך אותה תקופה, יותר מעשור אבוד, 13-14 שנים בלי שיא חדש, וגם פה אנחנו בערך באותה תקופה. סימנתי גם את השיאים והשפלים שמאוד מאוד דומים. אבל עכשיו אני רוצה להרחיב מעבר לשיאים והשפלים האלה, דברים באמת באמת מדויקים מאוד. אני אסמן אותם על גבי הגרף, אני אשאיר פה את הסימונים כדי שככה תשמרו על פרופורציות, אני אסמן במקום אחד במקביל למקום השני. אנחנו רואים מהשיא הראשון, אני אסמן אותו גם פה. על גבי הגרף יש ממוצע 50 באדום, ממוצע 200 בירוק. אנחנו רואים ירידה, צמיחה ראשונית בממוצע 50, שבוע, חודש, חודשיים, ולאחר מכן שבירה לשפל. אנחנו נלך לפה, אנחנו נראה גם פה ירידה עד ממוצע 50, מנסה לתמוך, בסופו של דבר הוא נשבר, ומפה עולים בצורה כמעט רציפה לשיא השני. גם פה עולים כמעט בצורה רציפה עד לשיא החדש. אגב, גם מהשפל הזה עד לשיא הזה זה בערך אותו זמנים, זה משנת 70 עד 69 עד 74, 5 שנים, פה זה אולי טיפה פחות, מ-2001 עד 2007, 6 שנים. אבל זה עדיין מאוד מאוד דומה. עכשיו נמשיך מהשיא הזה, אנחנו רואים ירידה עד ממוצע 50. ממוצע 50 נשבר, ולאחר מכן 3 חודשים מנסים לחזור מעליו, זה קצת בקטן פה בגרף, בנקודה הזאת. מנסים לחזור מעל ממוצע 50, נכשלים, ומהכישלון הזה זריקת סחורה מסיבית, משבר מאוד מאוד גדול. אנחנו נראה את זה גם פה בגרף, שבירת ממוצע 50, זריקת ניסיון לחזור מעליו, לאחר שזה לא מצליח, זריקת סחורה מאוד מאוד מסיבית.
אחרי הזריקת סחורה המסיבית הזאת אנחנו מקבלים תבנית V, זאת אומרת זריקת סחורה ועלייה מאוד מאוד מהירה. איפה העלייה הזאת נבלמת? בדיוק בממוצע 50 ששימש התנגדות, ואיפה העלייה הזאת נבלמת פה? בדיוק בממוצע 50, ניחשתם נכון. הדמיון המטורף ממשיך, לאחר שנתקלים בממוצע 50 יורדים לבחון את ממוצע 200. גם פה לאחר שהממוצע 50 בלם אנחנו יודעים לבחון את ממוצע 200. ניסיון הבא לפרוץ את ממוצע 50 צולח. יש פה C נוסף, אם נהיה לכם בלגן אני מצטער אבל זה פשוט מסובך קצת. נהיה פה C מעל ממוצע 50 וירידה שוב לאזור ממוצע 200, וגם פה C מעל ממוצע 50 אחרי שהוא נפרץ וירידה לאזור ממוצע 200. אני אמחק את זה שקצת יהיה סדר, ואני אראה עוד משהו מאוד מאוד מיוחד. השילוב הזה של ממוצע 50 וממוצע 200 על גבי גרף חודשי ב-S&P, זאת הפעם היחידה בעצם בשנת 77, התקופה שאני מדבר עליה, זאת הפעם היחידה שזה היה קרוב להתרחש. זה לא התרחש בסופו של דבר. אתם רואים שממוצע 50 מתקרב לשבור מטה את ממוצע 200, אבל בסופו של דבר הוא מקבל עיכול כלפי מעלה ולא שובר. הוא מתחיל גל עליות מאוד מאוד רחב. מה שאנחנו רואים פה בעצם הייתה כבר נשיקה, ממש ממוצע 50 נושק לממוצע 200 על סף שבירה. כבר אגב היו כותרות בגלובס ובכל מיני עיתונים ומגזינים בעולם שלראשונה בהיסטוריה ממוצע 50 הולך לחצות מטה את ממוצע 200, אז הנה לכל מי שתכנן את זה, זה בינתיים לא קורה, וההפך, הוא נושק לו ומתחיל להסתובב כלפי מעלה. אז גם מבחינת השילוב הממוצעים, היחס בין 50 ל-200 הוא כמעט זהה בשתי המקרים. ושוב, אני נותן פה דברים ראשיים. אם אנחנו ניכנס לעומק של הדברים, אני פשוט אדגיש לכם פה שוב את שתי האזורים האלה, ושכל אחד ייקח לעצמו כמה דקות ובאמת להשוות בין ממוצע 50 לממוצע 200 לשפלים ואיפה נבלם. אתם תהיו באלם כמה העשור האבוד הזה בין 68 ל-81-2 זהה לחלוטין לעשור האבוד הנוכחי שאנחנו חווים. ואם אפשר להסיק משהו, אני לא אומר שאפשר, אבל אם אפשר להסיק משהו מהגרף הזה לעתיד, אז להערכתי, וזה עוד רחוק ואנחנו נעשה 1000 סקירות עד אז ואי אפשר לסחור את זה, אבל זה כן משהו שאני אוהב לפחות שזה נמצא לי ברקע. אז אם אני מסיק משהו מהגרף הזה, אני צופה שעוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3 יהיה את התנודתיות הזאת, לא נצא מהעשור האבוד הזה בקרוב, אבל בסופו של תהליך לא נקבל לדעתי האישית שפל נמוך יותר מזה בשלב הזה. כלומר אם אני משווה אותו לשפל הזה, אנחנו יכולים לרדת עד ממוצע 200, ואם אתם תראו פה ממוצע 200 תמך שוב ושוב ושוב ושוב, וכל ירידה עד ממוצע 200 תיחשב תיקון בלבד. זה בגרף חודשי, וממוצע 200 היום עומד על 1160, זה המון. אבל בראייה ארוכת טווח, זה זווית שאנחנו לא רגילים לעבוד איתה, זה מאוד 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 ארוך, זה מבטים של עשרות שנים אפילו. לדעתי תוך 3, 4, 5 שנים המשבר הזה על הגרף, יכול להיות שבכלכלה הוא עוד יישאר וידברו עליו בחדשות, אבל על הגרף הוא ייגמר, והצפי פני העתיד, הגרף הזה יפרוץ את העשור האבוד הזה כלפי מעלה ולא כלפי מטה כמו שרוב מוחלט של סוחרים חושב. אז לדעתי בסופו של עשור אבוד אנחנו כן נקבל את אותה תוצאה, מה שזה אומר שזה פריצה לשיא חדש, ירידה לאיזשהו תיקון עמוק של 30% ומשם רלי גדול מאוד כלפי מעלה. אז זהו בגדול, זו דעתי. מהגרף הזה, גרף מאוד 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 מדויק ומרשים. אני אנקש שוב פה את הסימונים וקחו לכם, תשוו בין התקופה הזאת לתקופה הזאת עם הממוצעים, לדעתי אתם תהיו בשוק. בהצלחה לכולם, להתראות.